הכרם בשבילי זה קודם כל משפחה. כשאני נמצא שם עם כולם פשוט לא בא לי לעזוב את המקום, פשוט כיף לי להיות שם. החוויה שלנו מכרם המצוות היא חוויה מקסימה. התלמידים רוצים לחזור לפה. נעים מאוד, קוראים לי דגנית בר-חי ואני מורה לתנ"ך בבית ספר פה בנתיבות, בבית ספר תיכון. פעם אחת בא אליי איזה תלמיד ואמר לי כזה, המורה, יש לך אולי להלוות לי 50 שקל? יש היום מסיבה בערב, אני נורא רוצה ללכת. מה את מציעה? אמרתי לו, תגיד, מה אתה עושה היום אחר הצהריים? אולי תבוא לעבוד בפרדס, שעתיים ככה, תרוויח את הכסף, זה יהיה שלך, לא תצטרך להחזיר לי. הוא התלהב, חבל על הזמן, הגיע, כמו שעון, כמו שקבענו, עבד, קיבל את הכסף, ואחרי זה היה מבסוט ומאושר שזה שלו, שהוא הזיע בשביל זה והוא לא צריך להחזיר. וככה התגלגל הרעיון של הבני נוער על הצורך שלהם בכסף, גם להרגיש שזה שלהם, שהם עובדים בשביל זה, ולפעמים גם זה בשביל הקיום הבסיסי שלהם, לאוכל, לבגדים, לבילויים. ואז משם התפתח הרעיון הקיים נכון להיום של כרם המעשים הטובים, של כרם גפנים, שכל פעילותו, כל גידולו, כל תהליך הקמתו משולב בצורה רציפה עם נערים שמגיעים מהאזור של עוטף עזה, נתיבות ושדרות, אופקים. אני מרגישה שאני רגועה יותר וזה מנתק אותי מהחיים ואני יכולה להירגע, להתחבר לאדמה ולהיות עם עצמי. אין את ההפרדה בין כאילו עולם העמותה לעולם הבית, התהליך כולו מתחיל בהגעתם לתקומה שעוברת דרך הבית שלנו עם מגע משפחתי של ארוחת צהריים קבועה, ישיבה ביחד. כשאני מגיע לבית של אנשי צוות, שזה בני ודגנית, אני נכנס עם תחושה של משפחה ורוגע ואהבה. באמת דגנית מרגיש כאילו היא אמא שלי, וגם אותו דבר עם בני, הם כמו משפחה בשבילי. זה שפותחים את הבית שלהם ובשביל כולנו ולוקחים אותנו לבית ספר ומחזירים אותנו ודואגים לנו להכל, זה לא משהו שאנשים רגילים היו עושים, זה הכל גם בהתנדבות שלהם, אז אני יודעת בכלל, זה שתי אנשים מדהימים. היא כמו אמא בשבילי, היא תמיד מבינה אותי והיא תומכת בי בכל דבר. ובני ודגנית הם כמו משפחה בשבילי, הם תמיד עוזרים לי וכיף לי להיות איתם, הם תמיד ספרים לנו דברים, מלמדים אותנו דברים חדשים וכיף לנו להיות בכרם. אני חושב שפה בקטע הזה אני אישית נהנה מכל מפגש כזה, מחכה לו, יש בזה תהליך עוצמתי לראות איך נער שמתחיל לפני תקופה ופתאום גדלים, וגם אני עצמי מקבל כמות עצומה של אנרגיות מאותו מפגש קבוע עם הנערים, שזו זכות באמת בלתי רגילה. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר. עולם החקלאות הוא עולם מאוד איטי. אין תהליך של עשייה אתמול ולמקבל מחרת את התוצר. עולם החקלאות חושף את הנער לדברים שקשורים לתהליך. ואנחנו מדי פעם שולחים להם תמונות של הצמחים שהם אחראים להסב אותם, ומראים להם איך הם גדלים, הצמח, איך הוא גדל. האחריות הזאת על הכתפיים, הנה, בזכותך, אותו צמח, שאתה השקעת, אתה גידלת, אתה טיפחת, הוא גדל, עשית משהו, הצמחת משהו, ואתה רואה את הרצון שלהם, זה לא עבודה פשוטה. חיים של שלום. הכרם מבצעת גם פעילות של גמ"ח, שזה מסירת סלי מזון למשפחות נזקקות. כל הפרויקט הזה גם הוא מבוצע על ידי נערים, פעם בשבוע נערים מגיעים, מכינים סלי מזון לסוף שבוע ומחולקים בצורה כמובן דיסקרטית למשפחות.
ומעל הכל זה חוויית הנתינה, שאנחנו מנסים להטמיע בקרב התלמידים, זה לא רק מה מגיע לי, אלא מה אני גם יכול לתת, מה אני צריך לתת, מה אני יכול לתת. כל זה נעשה מתוך חיבור מיוחד לארץ. אפשר לדמיין איזה תחושה נותן לאותו נער שהוא שותל את השתיל, הוא מגדל אותו, הוא מטפל בו. פגשתי פה עכשיו תלמידים שהם למעשה יכולים להיות בבית, והם באים לפה על חשבון זמנם, שזה לא מובן מאליו. זה צריך להיות ממש מקום שמושך אותם, וזה מקום שמושך אותם. The story of the vineyard is a story of a family. There are many youth at risk who need our help, and many families who need our support. This is a story of success which is dedicated to helping people. In order to help them and support them, we need your help. We need your support. Be a partner, be part of, own your own vine in Israel. Come and join us and be part of our family.